קודם כל, מדינת ישראל, מה היא בשבילך? הבית שלי, הקיום שלי, החיים שלי, והגאווה שלי כמובן, מדינה צעירה שמסרה הרבה דברים לעולם. אני כאזרח ערבי גאה במדינה הדמוקרטית היחידה במזרח התיכון. אני גם כמובן גאה בעצמי. אני רוצה פשוט למסור לכל העולם שהמדינה לא מדינת אפרטהייד כמו שאתם חושבים. אנחנו הערבים היחידים בכל העולם שחיים במדינה דמוקרטית. יש הרבה רופאים ערבים, יש הרבה שופטים ערבים שיש להם השפעה יותר מביבי. אנחנו הערבים היחידים בעולם שנמצאים תחת מדינה דמוקרטית. מהמדינה 70 שנה ומסרה הרבה דברים לעולם, טכנולוגיה, הייטק, רפואה מתקדמת. אני גאה להיות חלק מהמדינה הזאת. פשוט יש הרבה אנשים בעולם שלא יודעים שיש 2 מיליון ערבים פה, נהנים, מבלים, לומדים, משכילים, ויש להם גם השפעה יותר מראש הממשלה, ויש להם תפקידים מאוד בכירים. ואני אישית, המדינה מסוגל לתרום לה עד טיפת הדם האחרונה שלי. אני כערבי מוסלמי מאבו גוש, למסור מסר חשוב מאוד לכל העולם, שהעם היהודי התעללו בו, לא רק בזמן השואה, עוד לפני, בזמן פרעה, כפו עליו דתות בספרד, משך כל ההיסטוריה, כפו עליו דתות, התעללו בו, שרד, חיזק את עצמו יותר, 5 מיליון בן אדם התאחדו, הקימו מדינה משלהם, ותראו המדינה לאן הגיעה, תראו מה היא מסרה לדברים לאנושות. העם היהודי יש לו זכות להיות פה על רקע היסטורי ורקע דתי. לפני 20 שנה שהיית שואלת ערבי, מי האויב שלך? מה היה אומר לך? ישראל. היום שאת שואלת מישהו מסוריה, מי האויב שלך? בשאר אל-אסד, המחבלים של דאעש, המחבלים של אסד, אבל עכשיו האחרון זה היהודים. כולם יודעים את זה, שהערבים פה נהנים, מבלים.